ממש את הקטע הראשון שאי פעם עשיתי במפקדה, זה היה לפני שנה בבמבה, וזה כאילו, זה קטע כזה, אתם תראו. אז שלום, קוראים לי חן ברמי, בת 21 מאזור הדרום, ויש לי זין סגול. יש לי חברים טובים בתיכון, חלקם בתותחנים, חלקם בשריון, חלקם זיינים וחלקם עדיין בבסיס ראשון, אבל את כולם שנאתי לפני התיכון. הכל התחיל באנר וטל, שני ילדים עם שיער מטולטל שבכיתה ז' כל מטרתם הייתה לעשות צרות בכל העולם. זורקים, קלמרים ותיקים של אנשים, בלי לבחול באמצעים יותר קשים, בועטים בבנות, מושכים בצמות, עושים המורה סרט, רק בעיות. ואני הייתי חננה מהסרטים, עם בלוג בישרא ומחברת שירים, אז כמובן שבי הם היו עודים, בי וכל שאר קבוצת החברים. בכיתה י' קרה אסון. כל החברים בכיתה אחת, ואני נשלחתי לאבדון. אם לא אחרים, מאנר וטל שני ילדים עם שיער מטולטל. תחילת שנה, חלום רע. כל הערסים איתי בכיתה. הערסים וכמובן אנר וטל, שלא לקחו את זה קשה בכלל. אז תחילת השנה התחילה בפיוס. בואו נשים סוף לפיצוץ. הפיוס התקבל בברכה מנומסת, והיריבות הפכה להתנהלות נחרצת. אתם צריכים להבין, אני גרה בחור, וחיי החברה שלי לא ראו אור, חוזרת הביתה, מדליקה את המחשב, משחקת שעות בלי להתחשב. ביישוב שלי לא גרים הרבה אנשים. מספר המשפחות קטן על מספר הכלבים. אז שם הרגשתי שפגשתי חברי אמת, שהיו נפגשים איתי אחר צהריים באינטרנט. הם היו חברה של 5, בנים כמובן. נראה לכם שבתיכון בנות נורמליות ישחקו במשחק מקוון? לא. היה לי את הצופים, אבל החברים האמיתיים שלי היו 5 הבנים. ובנים חברים בקללות ומכות. ובגלל שאני בת ושנאתי מריבות, אז במקום להעיף איזה אגרוף מכוון, הם היו מריצים עליי דחקות כמובן. עוד בשלב הראשוני, כשהתחלנו להסתובב, החליטו 5 לעצור להתעכב. בת? בחבורה של בנים בתולים? לא, זה לא בסדר. מהיום חן ברמי, מהיום את גבר. אבל אני בת? באמת? אמרתי מבועלת. אני אוהבת לשים לק, ואני בכלל לא מבולבלת. אני בוכה בטיטניק ויוצאת עם בנים. ברכה לי השורה, אל תהיו מפגרים. טוב, אמרו, אם כך הנה הפתרון. הוכיחי שאת בת, וככה יבוא העניין במקום. אני לא מתפשטת, אמרתי נחרצות, אני לא איזה זונה שעומדת בחוצות. אם כך אמרו, אין בעיה. את מתביישת להוריד מכנסיים כי אין לך ברירה. יש לך בולבול כמובן, גדול ושעיר ובצבע סגול, אותו את מבקשת להסתיר. ההתחלה היא נהלת בבושות. ועם הזמן זה הפסיק לעשות בבושות. אתם מבינים, חבריי קיבלו אותי בחום וחיבה ותמיד אהבו שלא יהיה בודדה. בנים הם פשוטים, אתם צריכים להבין. הם תמיד יהיו שם, גם אם רבים. אז הם היו קוראים לי גבר וקוראים ביי אחי. ואני הייתי צוחקת עליהם שהם חברותיי, הבנות הכי. וזה לא פגע בי באמת. זה אפילו היה מצחיק. עד ששאר השכבה התחילה לשאול, למה אתם מציקים לה עם המצב שלה והכל? כך נגמרה לי שנת י"ב. מאחורי השארתי שכבה מוטעת, מה הם חושבים, אני לא יודעת, כנראה זה משהו עם זין סגול ומגבל. אולי מצפים מהם שאצא מהארון, שאכריז שאני גבר במלוא הגרון, אבל לא, זה לא העניין. זה בסך הכל בדיחה שעשתה קצת בלגן. אז אני גאה ומתוודה לספר. אהלן, קוראים לי חן, יש לי היום 10 חברים בנים וזין סגול. תודה.